עדיין נעסוק באסון שקרה לארצות הברית. הגמרא במסכת יבמות אומרת כך, כל פורענות שבאה לעולם אינה אלא בשביל ישראל. שנאמר, החרבתי חוצותם, אמרתי, תראי אותי, תקחי מוסר. לכאורה, עיקר הנקודה זה שאנחנו נלמד. יש דין ויש דיין, אז אדם עושה משהו לא בסדר, יש עונש בעולם. כמו שניסינו למצוא סיבות, סיבות די ברורות, כתוב כל מקום שיש זנות ועבודה זרה, על נרמוסיה בא לעולם. זה הרע שאומר לפני המבול, ראינו את זה בהייתי שם במקום של עבודה זרה הייתה רעידת אדמה. וגם כן, עכשיו השיטפונות בארצות הברית, זה לא פשוט. עדיין לא, העולם לא נרגע, יש כל הזמן מאמרים ותמונות ועדיין דיווחים על, על גודל האסון שקרה בארצות הברית. זאת אומרת, אנחנו צריכים מאוד מוסר השכל, וגם אני חושב שהקדוש ברוך הוא אולי נתן לנו גם תזכורת. בי"ז חשוון זה זמן שמתחילים, הגשמים צריכים לבוא. אם הגשמים לא מגיעים, זה הגיע הזמן של תענית, יחידים מתחילים לצום, והגשם לא בא. ובמקום שיש גשם, יש שרב די חם בימים האלה, מעבר לנורמלי. כאילו תזכורת, אולי גם התזכורת הקטנה שהייתה רעידת אדמה בצפון, גם מזכיר לנו את העניין הזה, אולי, זה אני כבר לא יודע, אבל הכל פנים שאין לנו גשם, שבחום, זה מזכיר לנו כאילו שאנחנו צריכים לחשוב שהדברים האלה קשורים גם לנו. זה דבר אחד. דבר שני, גם צריך להתפלל על ארצות הברית. היינו צריכים להתפלל. למה? יש הכל עושה טוב לארצות הברית מצד אחד, אפילו לגויים. כמו שכתוב, לא תתאב מצרי כי גר היית בארצו. שימשו לך אכסניה בשעת הדחק. ארצות הברית הייתה אכסניה טובה מאוד ליהודים, יותר מכל מדינה אחרת בעולם, שם אף פעם לא רצו את היהודים. וגם יש הרבה יהודים בארצות הברית. לכן העניין הזה שיש לנו, כי מדברים שצריכה לבוא עוד פעם סערה, אם אתם שמעתם. יום שלישי ביום הבחירות עלולה לבוא עוד פעם סערה. זה כאן בא לומר לנו שצריך לחשוב, זה דבר מאוד רציני. זה לא סתם איזה אסון מקומי, זמני, שזה צריך לראות אותו באספקלריה מצומצמת, אלא זה משהו כנראה יותר רציני. ארצות הברית היא משמשת סמל ודוגמה לעולם, היא סמל הציביליזציה של ימינו, ואם היא סורחת, אז העולם כולו בסכנה. גם כדאי לשים לב לדבר שהוא בעל משמעות בעיניי. הצופים כמעט שוויון בין שני הנבחרים. כאילו העולם עומד בשיקול מוחלט, כמו שחז"ל אומרים, לעולם יראה אדם את עצמו חצי זכאי, חצי חייב, את העולם כולו חציו חייב, חצי זכאי. עשה מעשה אחד טוב, יחיה את העולם בכף זכות. עשה מעשה רע לכאורה, הפוך, אז גורם לרע. לכן אני מרגיש כאן שארצות הברית כרגע נמצאת במצב לא פשוט. ויחד איתה גם העולם, כי היא למעשה השוטר של העולם, היא הסמל של הרבה מאוד מדינות, חיקוי, העולם מחכה את ארצות הברית. חשוב מאוד שיבינו את זה. אני לא יודע איך מעבירים לארצות הברית את זה, אבל כשהתגלה נגיף האיידס, לפני קרוב ל-30 שנה שהתגלה נגיף האיידס, הבינו את הסיבות לכך, הניוזוויק הכתיר את הכותרת של המאמר שלו, זעם האלוקים. איך קרה ששכחו כל כך מהר את הזעם האלוקים? האריות בדרך כלל זה מביא מחלות נוראות. אני יודע שיש כל מיני הוראות לרפואה של אלה שחיים בצורה מופקרת, לא כפי ההלכה, שהם עלולים להסתכן במחלות קשות מאוד. ואיך זה ששכחו? התזכורת הזאת כנראה באה להזכיר להם. הניוזוויק ידע להכתיר את זה בכותרת של זעם האלוקים, כי העץ בא יחד עם החטאים. הוא ראה את הקשר, הוא מצא את הסיבות לכאורה, וזה עיתון גוי, הוא מצא את הקשר. איך זה שהיום הם לא שמים לב לכל הדברים הללו. חשוב גם כן שנדע שהעולם כולו תלוי על כפות המאזניים, ואנחנו צריכים להתפלל. מה להתפלל אני לא יודע, אני רק מתפלל שזה יהיה טוב לעולם וטוב לעם ישראל, זה מה שאני יודע שצריך להתפלל.
אף פעם אנחנו לא יודעים מה טוב. אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, אז הרבה דברים רעים, בסופו של דבר הם שינו את כל ההיסטוריה גם לטובה. אמנם המחירים היו כבדים מאוד, אבל בכל זאת אנחנו חייבים להודות לקדוש ברוך הוא. שני ראשי עולם שינו את ההיסטוריה היהודית. היטלר יימח שמו וסטלין יימח שמו. שני הראשיים האלה. אלמלא היטלר לא הייתה קמה מדינת ישראל, ואלמלא סטלין לא הייתה קמה מדינת ישראל. שני הראשיים הללו עשו מהפכה גדולה מאוד בעולם. אנחנו רואים כאן שאף פעם אנחנו לא יודעים את החשבונות שמיים, מה טוב לנו. אלמלא השואה, אנחנו לא היינו, יכול להיות אפילו קיימים מבחינה רוחנית. אני נשארתי קרובים, מבוגרים ממני שהיו בחוץ לארץ. אמרתי להם, אם לא עברה לכם השואה, הייתם נשארים בלי שואה, זה לא טוב. האם הייתם נשארים יהודים או שהייתם מתבודדים? אמרו, בכלל לא יכולים להבטיח לנו שהיו תלעים מתבודדים. לפחות הילדים שלהם לא היו נשארים יהודים. ופה הם בני תורה וכל השני. אי אפשר לדעת. אני עשיתי חשבון גם כן. אלמלא עליית הנאצים ב-33 לשלטון, ארץ ישראל לא הייתה נבנית. היהודים התחילו לברוח מגרמניה. היהודים העשירים, והיטלר לא הרשה להם להוציא כסף. הרשה להם להוציא רק מכונות. הוא רצה לפתח את התעשייה הגרמנית. וזה גרם שבאו לכאן עם כל מיני מכונות משוכללות, וזה התחיל פיתוח. אחר כך השילומים של גרמניה הצילה אותנו. היום גם כן, אפילו היום, גרמניה מימנה לנו חלק גדול מהצוללות, הדולפין. צוללות הדולפין זה נשק אסטרטגי, זה לא סתם איזה עוד עניה עוד איזה צוללת. קראתי על זה שזה נשק אסטרטגי בעל משמעות היסטורית. גם זה, הם מימנו חלק גדול מההוצאות של זה. זאת אומרת, אנחנו רואים שאי אפשר לדעת, עם מלא הקומוניזם, אני רוצה להזכיר את זה כי השבוע, זה ימלאו 95 שנה. 95 שנה למהפכה הקומוניסטית. הצהרת בלפור הייתה ב-2 לנובמבר, זאת אומרת, ואתם יודעים מתי זה התאריך העברי היה מעניין, התאריך העברי, ביום מיוצאת של רחל ימינו. רחל ימינו בוכה לקדוש ברוך הוא ומבקשת, מתחננת על בניה. יורצת של רחל ימינו, זה יהודה לבחשבה, בדיוק ביורצת של רחל ימינו, הצהרת בלפור ניתנה בדיוק ביורצת של רחל ימינו, שהקדוש ברוך הוא מבטיח לה ושבו בנים לגבולך. אנחנו אפילו אספנו יותר דברים מוזרים קצת, אבל מה אני יכול לעשות זה קרה כשחגגו את הסכמי אוסלו, וקרה להם האסון הגדול שרבי נהרג, זה היה גם כן. מוצאי יהודה לחשבן. ואז אני הסברתי, לדעתי, למה השבק שהוא כל כך מוצלח, שם לא הצליח כלום לעשות, בגלל שלא שרו התקווה. הקשר האחרון שלהם לארץ ישראל היה של הציונות, אנחנו לא שרים התקווה בכלל, זה לא, אנחנו בכלל לא מקווים לתקוות, אנחנו שרים ביאת המשיח תמיד, זה מה שאנחנו מצפים ולא לזה. אבל הם, ששרו התקווה, זה היה הדבר האחרון שמקשר אותם לארץ ישראל. באותו לילה שרו שיר לשלום ולא שרו התקווה כדי שהערבים גם ישירו איתם. ומה כתוב אצל רחל אמנו? שהיא בוכה, מה אמר הקדוש ברוך הוא? ויש תקווה לאחיתך. המילה של תקווה, אני כך מרגיש, במיוחד שגימטריה של רחל זה הסכמי אוסלו. כל החגיגה הייתה בעד הסכמי אוסלו. רחל בוכה על זה. כי הגאון מווילנה אומר שזה שייך לאחרית הימים. זה היה השבוע, קראנו את פרשת השבוע מצחק. מצחק זה גימטריה רחל. מצחק, אומר הגר"א, זה קשור לאחרית הימים בגלל שיש פסוק דומה לזה. חזה ציון קריית מועדנו. לכן אני רוצה שתשימו לב, בהצהרת בלפור הייתה בדיוק באותו יום של רחל ימינו. יש לזה משמעות בעיניי, וגם אחרי זה מיד היה מהפכה קומוניסטית, והייתה מהפכה נוספת, בית יעקב. שלושה מהפכות היו ברגע אחד, לכן אני חושב שזה כל ההיסטוריה תלויה בזה. הצהרת בלפור עשתה את המהפכה של הציונות, לצערנו הרב אנחנו לא הבנו מה זה בלפור. כך כותב הרב ברויר, שהוא שאל הרבנים, מה זה המנדט?
אם זה מעשה שטן או צעד בכיוון אחרית הימים. זאת אומרת, לא קיבלת תשובה. לא ידענו לאחל את זה. לקחו את זה החילוני. בא קומוניזם, גם כן חשבו שזה משיח, אני לא יודע אם אתם יודעים. היו רבנים ששמחו מאוד בהתחלה. כי הם דיברו על שוויון, על אחדות, כמו שהגר"א אומר שבאחרית הימים צריך לדאוג גם לשוויון. שוויון המעמדות. וזה בשביל זה צמח הקיבוץ. הקיבוץ היה, בהתחלה היה נדמה שזה מבטא את החזון הזה של שוויון. עד שהתברר שהכל זה שקר והבל. הדבר השלישי שהכי חשוב, זה המהפכה של בית יעקב. זה מה אני רוצה לקשר לענייננו היום. למה קוראים לזה בית יעקב? נכון, השם הפסוק, כה תגיד לבית יעקב. זה מזכיר את הגמרא, אמר רבי יוסי, גמרא בשבת, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי, אלא לאשתי ביתי. רב אריה לוין, כשאשתו מתה, לאחר פטירת אשתו, שאלו אותו איפה הבית שלו, הוא אמר, אין לי בית. אתה יכול לשאול איפה אני מתגורר, אני יכול להגיד לך איפה אני מתגורר, אבל בית אין לי, אין לו את האישה, אז אין לו את הבית. הבית זה אישה, זאת אומרת, כל הנושא הזה שהציל את עם ישראל, זה בית יעקב. אתם, לא, אתם הצעירים לא יודעים מה זה. אני שהייתי ילד, לא הרבה יותר מבוגר מכם, אולי 20 שנה, כמה שנים שאני יותר מכם, כל כך משמעותי. הבנות למדו בבתי ספר חילוני גויים. הם היו, האבא עוד עכשיו היה מלמד את הבן שלו בפרשת שבוע בליל שבת. האחות הייתה צריכה ללכת לבית ספר, היא הייתה עושה את השיעורים בליל שבת. כותבת את השיעורים בליל שבת, היא צריכה מחר ללכת לבית ספר. המצב היה נורא. השרה שניר כותבת ביומן שלה, כשהייתה עושה ברכה, צחקו עליה שהיא חסידונת, צדיקה כזאת, שעושה ברכות על האוכל, שמברכת לפני שאוכל, עד כדי כך. המהפכה הזאת, יש כאן, החז"ל אומרים שבזכות נשים צדקניות נגלו ישראל ממצרים, ויש גם אמירה כזאת שגם בזכותם נגאל בעתיד לבוא. ואני חושב את זה מה שקרה היום. אלמלא הבנות, לא היה בחורי ישיבות, לא היה כלום. למה? פעם אישה הייתה מחפשת אדם עם הכנסה. בחור ישיבה לא מצא שידוך. אני לא יודע אם אתם יודעים שבחורים במיר התחתנו בגיל 30. לא בגלל שרצו להתחתן כל כך מוכר, פשוט היה להם שידוכים. בחורות לא רצו להתחתן איתם. איך אמרו להם את הפסוק? יש פסוק, נעשה ביקטי בניכם ושאו לו לקח, היא כבר צולעת, היא כבר מכוערת, הכל. ועדיין בחור ישיבה היא לא רוצה להתחתן. מספרים, אני לא יודע אם זה במיצר באמת, שחיים ריזר, כשראה בחורה צולעת, היא קם בפניה. אמר, היא תהיה רבנית, כי הבחורה אחרת לא התחתן איתה, היא תצטרך להתחתן עם תלמיד חכם. היא תהיה רבנית חשובה, אז אני כל יום קם בפניה. כך היה פעם. זאת אומרת, שלוש המהפכות האלה היה, אני חושב שזה צריך לקשר את זה לענייננו היום. צריך להוסיף לכם משהו שלא פשוט בעיניי, עוד לא פשוט. חז"ל התייחסו לרועה בכוכבים, אנחנו רואים כמה פעמים בחז"ל. ראה נגד פניכם, ראה שמביא שם שחוזר בכוכבים, אמרו ראו דם במדבר, ולא ידעו שזה דם מילה. הערים שמתייחסים לחוזר בכוכבים, רב נחמן, אמא שלו אמרה שהיא ראה בכוכבים שהוא יהיה גנב, אז היא כל הזמן הזהירה אותו שיכסה את הראש שלו. רואים שם שכן היו מתייחסים קצת לדברי חוזים בכוכבים, או יוסי מכיר שבת, באו, טוב זה היה גוי שהתייחס לזה. סופי, החוזים בכוכבים אמרו לו שכל הרכוש שלו יעבור ליוסי מכיר שבת, אז הוא עשה את מה שהוא עשה, החליף את הרכוש שלו ליהלום, והיהלום הגיע דווקא למים, והדג בלה אותו, ודג שאף אחד ביום שישי צדו אותו כבר, הסירים היו כבר על האש, אף אחד לא יקנה את זה, אמרו להם שיוסי מכיר שבת יקנה את זה, ואז ככה הוא מצא את היהלום. אנחנו רואים שבחז"ל כמה פעמים כן התייחסו לחוזים בכוכבים. יש אמירה ישנה, לפני 20 שנה או יותר, אני יודע שאני אומר את זה כמה זמן, מי שאמר זה לא חי. הייתה אישה בבולגריה שהייתה חזרת עידות, ונגה. הרוסים מכירים את השם הזה, להם ידוע. היא אמרה שהנשיא האחרון של ארה״ב יהיה כושי. ואם אובמה ייבחר, אנחנו פה הזכרנו את התרגום
האנגלי למילה תועבה, שזה כתוב בענייני חטא של זכר, כתוב שם תועבה היא. ובאנגלית זה abomination, זה מילה שם בחיבה. אובמה, שם של אובמה תלוי בפנים. מילה של התועבה, abomination. זה מוזר מאוד, אבל זהו זה. המילה abomination זה תועבה. הצליל, האססציה הפשוטה וברורה, אובמה. גם מדברים שאם הוא יבחר פעם שנייה זה לא יהיה טוב, הוא יהיה שלא היה לו כל הזמן. אנחנו לא שכחים את הרגליים שהוא דיבר, יש הצילם כשהוא מדבר ברגליים למעלה עם נתניהו. אין ביניהם כימיה בכלל. ולכן יש חוששים מאוד מה יהיה אם הוא יבחר. וזה הזכרתי לכם פעם, אם אתם זוכרים את כל עוד שביעית בגוג ומגוג. נשיא משך, ראש בטובה, אם אתה סופר קולות שביעית, אתה מקבל אבא. משפט הקולות, אתה יכול לעשות. לפני גוג ומגוג, מה? אמור שהוא, כשהיא מבחר פעם שנייה ולא יצטרך לכל היהודי, המצב של... שהוא יבחר פעם שנייה. הוא לא יצטרך את הכל היהודי. לא יצטרך. אז הוא כבר לא צריך, כי כבר אין יותר מפעמיים בחירות באמריקה. פעמיים, כי אפשר לבחר את זה פעמיים. אז הוא ינקום בהתנהגות שלנו נגדו. ככה פוחדים כולם. וזה מזכיר לנו גם את הזכר של הפסוק, שאמרנו שכל עוד שביעית בגוג ומגוג יוצא אובמה. הוא גם מסמל לנו, הוא גם מוסלמי וגם... ביחזקאל פרק ל"ח כתוב פסוק, ואם אתה סופר כל עוד שביעית מהמילה נשיא, את האות א' של ה... מילה נשיא, יש לה אותה אחרונה א', אתה סופר שבע אותיות, אתה מקבל אובמה. אתה בדילוגים של שבע אותיות, אתה מקבל אובמה. זאת אומרת, מצד אחד, אם הוא יבחר, זה לא דבר פשוט. מצד שני, אם רומני יבחר, זה גם מעניין השם שלו. רומני, לשון רומא. יעקב אבינו, אמר לעשו, עשו אמר לו, ניסה ונלך אל נגדך, אני רוצה ללכת איתך ביחד. אמר לו, יעקב התחמק ממנו, הרצון רכים, והילדים רכים, והרצון התפקו יום אחד ומתו. זוכרים את התנא. מה הוא אמר לו שם? שאלה חשובה מאוד מה שכתוב שם. אדוני יודע כי ילדים רכים אצלם בקרה, לא תלה את דרכו עם אחד ומתו כל הצון. יבוא נא אדוני לפני עבדו, ואני את נעלה לאיתי לרגל המלאכה, אשר לפני הרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני שעירה. אז חז"ל אומרים, הרחיב לו הדרך כדי שלא יצפה לו, וכך בדרך הוא כבר נעלם ממנו. כמו שחז"ל לומדים מכאן, שאם מישהו תופס אותך שאתה מפחד ממנו, והוא שואל אותך לאן אתה הולך, תספר שאתה צריך ללכת דרך הרבה יותר ארוכה, וככה... הוא ימתין להזדמנות טובה, ובינתיים תוכל להתחמק ממנה. מכאן עודים חז"ל את זה, אבל חז"ל מוסיפים עוד מילה. אמר, אם דעתו לעשות לי רע, ימתין עד בריא יצא, והוא לא הלך. אם אתה ילך, זו התוספת שחשובה מאוד, בימי המשיח. שנאמר, ועלו מושים בארצו לשפוט את הריסיו, מדרש אגדה ישר של הרבים. רומני זה לשון רומא. הגיע הזמן שאנחנו נשקול את הדברים. בספר מעייני הישועה טוען שמשיח לא יבוא עד שכולם יהיו נגדנו. זה מתאים לי אם אובמה יבחר. אם רומני, שכי אנחנו, זאת אומרת, איך הוא קרא לנתניהו, קרא לנתניהו, זאת אומרת, אנשים של אובמה, כלומר הוא יושב ראש המפלגה של רומני, יושב ראש הבחירות. זאת, יש פה משהו לא פשוט. אם רומני יבחר, אז כנראה השותפות תהיה חזקה, ואז ביחד, אני מאמין ש... למה? יצחק רצה לתקן את עשיו על איזה שותפות עם יעקב. וזה אני ציינתי כמה פעמים את הדברים האלה, אני אחזור על זה, כי זה מתחבר לענייני נפלפי שכבר אמרתי זה לכם כמה פעמים. רבקה, אותיות ברק, ברק אובמה גם כן, ברק, אותיות רבקה זה ברק, הברק. כתוב, אל הבקר רץ אברהם, פרשת השבוע. אומר שרצה לתקן את חטא העגל. הבקר אותיות ברק. המקובלים אומרים שכשהוא הלך לעשות את המסע החסד הגדול, ביום שלישי למילתו, הוא חשב על ידי זה לתקן גם כן את
חטא העגל, הבקר, עגל. אז הנושא, בקר זה אותיות ברק. אירופה זה בגימת ירד ברק בדיוק. סבלנו הרבה צרות ורבקה, האותיות שלה זה ברק. היא כל, לא רצתה שיתנו את הברכה לעשיו, כי טענה שאם יתנו את הברכה לעשיו הוא לא ישר כלום ליעקב. ויצחק אמר לו, יצחק אני רוצה לתת ברכה לעשיו כדי שיעזור ליעקב, ועל ידי כך יהיו תוקן עשיו. ארצות הברית, בראשי תיבות, כמו שכותבים, זה גימטריה יצחק. לכן אני חושב שאתם תשאלו גימטריות משפעיות, כן, אבל מבינה הוא טוען שבאחרית הימים, סוד אחרית הימים מתבאר דרך הגימטריות. לכן אני מסתמך על הדברי הגון מבינה שאומר שהגימטריות יבהירו לנו את סוד אחרית הימים, ולכן אני חושב שפה יש דבר מעניין. אם אובמה יבחר, אז הפירוש הדבר יכול להיות שזה העימות עם אמריקה. שיבוא לידי ביטוי, כמו שהוא טוען, הרב יעקב חנה. אם רומני יבחר, אז הפוך. הוא יכול להחזיר את התיקון, כי הוא נגד כל הגישה הזאת שמה קרה? למה אני כל כך כועס על אובמה? אובמה לא רק שבאמריקה הוא, גם כדאי שנסתכל טוב. בניו יורק הייתה פגיעה רצינית מאוד של ה... למה בניו יורק? בניו יורק פתחו את משרדי הממשלה בשבת לרשום את החוקים האלה בזמן החופש. פתחו את המשרדים בזמן שזה מלוכה שלא עובדים כדי לרשום נישואים של חיי חטא, נישואי חטא בניו יורק. בעיר ניו יורק עצמה עשו את זה. גם עכשיו בניו יורק יש בעיה, רוצים לצמצם. מול מזמן? השנה שעברה, זה אחרי השנה. ממש פתחו את המשרדים הסגורים מהמנוחה כדי לרשום את הרשעים האלה. עד כדי כך, זאת אומרת, זה כאן להטריס נגד הקדוש ברוך הוא. לא בחינם במצע שלהם לא היה שמו של הקדוש ברוך הוא בירושלים, רק אחרי שצעקו עליו והכניס את זה בצורה גבית. לא בחינם. זה כאן, יש פה על השם ועל משיחו, נגד הקדוש ברוך הוא, כל החטאים, ולא רק זה, הם רוצים להוציא את המהפכה הזאת לכל העולם. גברת קלינטון הודיעה שהיא תשכנע את העולם לקבל את הגישה האמריקאית, הליברלית, את הגישה הזאת, זכויות האדם לחטוא. זה סוף העולם. כי כששני, אותו מין מתחתן זה עם זה, אין ילדים, זה סוף העולם. והגמרא גם אומרת שאחד מהדברים שהגויים עדיין שומרים זה לא כותבים כתובה לספרים. ברגע שהם פרצו את המחסום האחרון של ההיסטוריה, אז זה הבעיה. רומני הוא דתי. יכול להיות שאפשר יהיה להחזיר את הגלגל האחורני אם הם יהיו לכם. לכן אני אומר שכאן העולם כולו כרגע עומד על כבות המזליים ואנחנו צריכים להתפלל. אני לא יודע מה להתפלל, אבל דבר אחד אני כן יודע להתפלל. שנתפלל שהכל יצא לטובת העולם ולטובת עם ישראל. אני מרגיש, חז"ל אומרים, כל פורענות שבעולם זה בשביל ישראל. יש שם שני פירושים. פירוש אחד, כתוב שאומות העולם מתברכות, אפילו אומות העולם מתברכות, כתוב, ונברכו בך כל משפחות האדמה, אפילו כולם מתברכים בשביל ישראל, בשביל היהודים. כל הברכות בעולם. זאת אומרת, התפילות שלנו יכולות להשפיע על העולם. אני מרגיש ככה, כי אני לא יודע אם אתם זוכרים את הבחירות לפני 12 שנים. גם היה מצב כזה, גור ובוש, כל מיני חודשים לא ידענו מי הנשיא. היה שם שאלה בפרש של כמה מאות חודשים. בפלורידה זה היה תקופה של ממש כיותר מחודש עד שהוכרע שבוש הוא נשיא. אנחנו רואים שלפעמים כל אחד יכול להשפיע, זאת אומרת, אדם צריך לראות, לכן אני מרגיש שלפי הסקרים הם פחות או יותר שווים, אחוז לכאן, אחוז לשם, בסך הכל, משהו לא משמעותי בהפרשים. הם טוענים שזה מאבק צמוד. המאבק צמוד אומר לי שהעולם, זה לא אמריקה, אמריקה בעיניי זה היא הסמל של העולם המערבי. הציוויליזציה המערבית זה אמריקה. זאת אומרת, הכל עומד כעת על כפות המאזניים, והתפילות שלנו יכולות הרבה להשפיע. מה אומרת? שלעולם נראה אדם עצמו חצוי זכאי. זה
יצר חייו, עשה מעשה טוב, יחיה את העולם מכף זכות, חלילה להפך, יחיה את העולם מכף רוע, וכן העולם, הוא מחזר. אף פעם לא היה אפשר להרגיש מה זה חצי חצי, אז אני נזכר גם פה, לפחות שלוש מקרים אני זוכר, שזה היה על כפות המאזניים. מי שזוכר את התרגיל של פרס נגד שמיר, יצא 60-60, 60 בשמאל ו-60 בימין, ועד מפורים עד פסח, הכל היה עומד במשקל, עד שאחד מלמד, לזר מלמד, עבר בסוף לצד הימני, ואז היה 61, ואז נהיה. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו כמה פעמים, זה היה שם בבחירות, בבחירות השניות של בוש גם היה ככה עולם, וכרגע אני ככה מרגיש גם כן את העניין הזה. אז שימו לב למה שאני אומר, חם, לא רגיל, במקום גשם, כבר צריכים להתענות על הגשם, צריך לפחות להתפלל עליו. לא, אני לא פה גשם. לא בירושלים. הגשם בצפון. בוארץ. היה קצת גשם, אבל החום, במקום שיתחיל. וגם כדאי שנשים לב עוד הפעם, אני חוזר על מה שדיברתי בשבוע שעבר. השבוע שקרה אסון, היו בו שני תאריכים. לא שני תאריכים, אחד תאריך אחד. תזכורת. המבול היה ביוזיין חשבל. זה מחור. כן, אבל אנחנו נוהגים לומר שראש השנה מתחיל בערכי שאם אנחנו הולכים עם המנהג הזה הלאה, אז זאת אומרת שביוזיין חשבל היה מבול. זה אחד. ובשבת קראנו על חורבן סדום. אז זה לא, זה בדיוק שני הדברים ביחד נפגשים. מזכירים לנו את ה... תזכורת הזאת של ללמוד שאנחנו צריכים לדעת האחריות עלינו. שאלו אותי למה יהודים סבלו באמריקה, אני אומר, הגמרא אומרת שמי שיכול למחות נתפס על כל העולם כולו, אנחנו חייבים היינו למחות נגד ההתנהגות הנפשעת הזאת של המצע הדמוקרטי הזה, לפרסם את החטא בעולם, להילחם בעד החטא בעולם. לא מכינו מספיק, לא מכינו בכלל אני חושב. נגד רציחת העוברים וכדומה, נגד החטא עצמו וזה. על כל פנים, אני מרגיש שאנחנו חייבים היום להתפלל תפילה מיוחדת על הבחירות שיהיו בעוד יומיים, שהקדוש ברוך הוא יבחר לנו את הכי טוב, שלא נצטרך לעבור קשיים, כמו שאנחנו מתפללים תמיד בסוף קריאת שמע, שימחה לנו הקדוש ברוך הוא, לא על ידי חלאים קשים ויסורים קשים, לא על ידי צרות. העולם בסכנה, אנחנו צריכים להרגיש את זה, צריך להתפלל על כך. ואני חושב שמה שהצגתי בפניכם, זה לא דברים רחוקים מהמציאות, רואים את זה בעלי. החום הזה, הלא נורמלי, מזכיר לנו, אין לנו מצב את השמיים ולא יהיה מטר, הגיע הזמן של הגשם. אז אנחנו אומרים שביוזיין, אם לא מגיע הגשם ביוזיין, יש מה צריך להתחיל לצום. קשה לנו היום לצום, אנחנו סומכים על המאגרי המים שאנחנו יכולים היום להשתמש בהם כמו שמרקב החיים, אבל בתור תזכורת אני נזכר את זה, וגם זה מזכיר לנו התאריך הזה, את המבול וחורבן סדום, כמו שדיברנו שסדום כוסתה במים, ים המלח התפשט מהצפון לדרום, כיסה את סדום ועמורה במים מתים. גם מהמוות, כדי לזכור את החטא. אפילו הכומר הצורי, אחד נוכחם טוב, אמר, סמל לעונש של החטא זה סדום, שאת כל הזמן יוצא משם העדים, וזה מזכיר מה העונש לחוטאים. אם הגוי שם לב שזה עונש לחוטאים, על אחת כמה וכמה לנו לשים כל מה שקרה היום באמריקה, זה מחייב אותנו לחשוב איך מתקנים את העולם. זו העבודה שלנו, אבל איך לתקן לעולם אני לא יודע, אבל דבר אחד אני כן יודע, להתפלל שיהיה כל העסק הזה לטובת העולם, זה ודאי מחייב אותנו. אנחנו צריכים להתפלל שיהיה לטובת העולם, ואם באמת הצערה חדשה תהיה ביום הבחירות של ארצות הברית, אני חושב שזה יהיה עוד סמל איתות שכאן משהו דרמטי מתחולל. לא יודע מה התוצאות של זה, אבל זה מה שמחייב אותנו יותר ויותר להרבות במעשים טובים, להרגיש. העולם עומד היום על כפות המאזניים ובאנו תלוי איך שאנחנו נתנהג ואיך שאנחנו נתנהג.